עשרות, אולי אלפי המעשים הטובים שעשה רבי יצחק, הוא עשה עוד משהו חשוב. איך שאני זוכר את זה. זה היה כשהתפללנו כאן במניין ראשון או בוותיקין, ותמיד אחרי התפילה בשבת, אז רבי יצחק נתן שיעור לשני אנשים, איך שאני זוכר את זה. זה מוישה ליבוביץ' שנמצא פה, וברוך רוטברגר. איתם הוא למד גמרא שנים על גבי שנים. וכשהלך רבי יצחק לעולמו, אז בא אליי מוישה ואומר לי, אנחנו למדנו את מסכת פסחים בערך 2/3. אבל 1/3 חסר לי ואני רוצה לגמור אותה. ואתה יודע מה? אני אמלא את מקומו. אז אני אלמד איתך במקומו עד שנגמור את המסכת. וכך עשינו במשך כל אורך השנה הזאת. למדנו כל שבוע ביחד וסיימנו את המסכת. וקבענו את הסיום להיום. בגלל שהיום זה היורצת שלו, אז לכן קבענו את הסיום להיום. סיום המסכת, שזה התחיל רבי יצחק, והסיום יהיה נזקף בעזרת השם לעילוי נשמתו. כי כמו שדיברנו כבר, כשאדם נמצא בעולם האמת, הוא לא יכול לעשות שום מצווה יותר. אפילו אם ייתן את כל העולם הבא בשביל לעשות מצווה אחת הוא לא יכול. אבל כל מה שנעשה בעולם הזה מכוחו, זה נזקף לזכותו. ולכן הלימוד הזה שלמדנו כל השנה, אני מוכרח להגיד מהרהורי ליבי, גם רמוי שכך הרגיש, שכשלמדנו יחד, כל פעם נזכרנו ברבי יצחק. זה היה פשוט תזכורת שבועית, לזכור את האיש, לזכור את הלימוד, כל פעם זכרנו את זה ביחד. אז עכשיו אני אסיים את מסכת פסחים. ברך ברכת הפסח, במשנה האחרונה, ברך ברכת הפסח, פטר עת של זבח. עכשיו תראו רבותיי, אני אעשה את זה, אשתדל לקצר, לא להאריך, למרות שעוד לא הגיע הזמן של ערבית. הקורבן פסח, מקריבים אותו בי"ד בניסן אחרי הצהריים. יש דין שצריכים לאכול את קורבן הפסח על הסובה, שכבר שבעים מבשר. איך אפשר להיות שבעים מבשר? כשאוכלים בשר קורבנות מקודם. אז היו מקריבים קורבן שלמים בי"ד בניסן בבוקר, ואוכלים אותו בלילה. כשאוכלים אותו בלילה, אז יש להם כבר סובה, לא אוכלים לגמרי, לא ממלאים את הבטן, אבל אוכלים, וכבר לא כל כך תאבים בבשר, ואז אוכלים את הקורבן פסח אחריו. אז זה נקרא, הלשון הזאת של השלמים האלה נקראים חגיגת י"ד. כך זה מופיע בחז"ל. חגיגת, קורבן חגיגה של י"ד בניסן. אז כתוב במשנה, ברך עת של הפסח, והפסח פטר עת של זבח. אנחנו לא מכירים את הברכות האלה. נכיר אותם בקרוב בעזרת השם. אבל לא מכירים. מהם הברכות? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציווני לאכול את הזבח. זה ברכה על אכילת קורבנות. בפסח, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לאכול את הפסח. זה קורבן פסח. עכשיו אומרת המשנה, ברך ברכת הפסח, פטר עת של זבח. אז בזה הוא פטר גם, אם אמר על אכילת הפסח, פטר גם את הזבח. ברך על של זבח לא פטר את הפסח. דברי רבי ישמעאל. אבל בזבח הוא לא פטר. רבי עקיבא אומר, לא זו פותרת זו, ולא זו פותרת זו. אומרת הגמרא, כשנמצא לומר, לדברי רבי ישמעאל, זריקה בכלל שפיכה, ולא שפיכה בכלל זריקה, ולדברי רבי עקיבא, לא שפיכה בכלל זריקה, ולא זריקה בכלל שפיכה. והפשט הוא ככה. והפירוש הוא כזה. תראו רבותיי. העניין הוא שהמחלוקת הזאת היא תלויה במחלוקת אחרת. יש דין שאת הדם של קורבן שלמים זורקים על קרנות המזבח בצדדים. זורקים. איך זורקים? לוקחים כלי עם הדם, ואת הדם מזים אותו על הקרן, והוא עומד בקרן תופס שני צדדים. הולכים לקרן שממול, זה נקרא 2 שהן 4. זה קורבן
הזריקה של קורבנות. בפסח, בקורבן פסח, אין דין לזרוק, יש דין לקחת את הכלי עם הדם, לשפוך אותו על היסוד של המזבח. המזבח היה יסוד, גובה אמה, רוחב אמה, על היסוד הזה היו שופכים את הדם מהכלי, שפיכה, לא זריקה. פשוט לוקחים כמו כוס, שופכים אותו ליסוד. אז אומרת הגמרא ככה, לדברי רבי ישמעאל, זריקה בכלל שפיכה, כלומר, כשאני שופך, אז זה נקרא שאני גם זורק, אבל לא שפיכה בגלל זריקה, אבל אם אני זורק, אני לא נקרא שאני שופך. לכן אני יכול לברך ברכת הפסח ולהוציא בזה את ברכת הזבח, והפוך לא. רב עקיבא אומר, לא שפיכה בגלל זריקה, ולא זריקה בכלל שפיכה, לכן צריך לברך על הקורבן הזה לחוד, ועל הקורבן הזה לחוד. וכיוון שמדובר כאן על אותם הקורבנות, על קורבן אחד, שני קורבנות שבעניין אחד, מביאה עכשיו הגמרא עוד דין דומה, שני עניינים בדבר אחד. רבי שמלאי איקלה לפדיון הבן, הוא הגיע למקום של פדיון הבן. שאלו אותו שאלה, פשיטה, זה פשוט לנו. על פדיון הבן הוא מברך אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו על פדיון הבן. אבי הבן מברך ברוך שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. כהן מברך או אבי הבן מברך? האם כהן מברך את הברכה הזאת או אבי הבן? כהן מברך דקמתי הנאה לידי, הרי את הכסף, 5 סלעים שחייבים בקורבן בפדיון הבן לקבל הכהן לידו, או אבי הבן מברך דקעביד מצווה, המצווה היא זו שלו, הוא מקיים את המצווה. לא הווה בידי, לא ידע, אלא שייל בי מדרשה, שאל בבית המדרש, אמרו לי, אבי הבן מברך 2, והלכתה אבי הבן מברך 2, גם על פדיון הבן וגם שהחיינו. וכך נוהגים עד עצם היום הזה לפדיון הבן. הדרן הלך הרבה פסחים, הסליק עליו 10 פסחים. הדרן הלך 10 פסחים, והדרך עליו, דתן הלך 10 פסחים והדרך עליו. לא נשמינן הלך 10 פסחים, ולא נשמינן, לא בעל מדי ולא בעל מדעתי. הדרן הלך 10 פסחים והדרך עליו. דתן הלך 10 פסחים ודעתה חלה. לא נשמינן הלך 10 פסחים, ולא נשמינן, לא בעל מדי ולא בעל מדעתי. פירוש המילים האלה הוא ככה בארמית. נחזור עלייך 10 פסחים וגם את תחזרי עלינו. לא נשכח אותך 10 פסחים וגם את לא תשכחי אותנו. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. זה פירוש המילים. עכשיו פעם שלישית. דתן הלך 10 פסחים והדרך חלן. דתן הלך 10 פסחים ודעתה חלן. לא נשמינן 10 פסחים ולא נשמינן, לא בעל מדי ולא בעל מדעתי. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהיה תורתך ומנותנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, אבא בר מר בר פפא, רפא בר פפא, רמוש בר פפא, סוף בר פפא, עדה בר פפא, דאו בר פפא. הביאו את זה כאן, כיוון שכל אדם אחד שזכה ליותר מ10 בנים, תלמידי חכמים מופלגים. אז הביאו את זה לכאן, שגם אנחנו נזכה בעזרת השם. הערב נא אדוני אלוהינו דמי תורתך בפינו ופיות עמך בית ישראל, ולכולנו אנחנו וצאצאינו, וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו לומדי שמך ולומדי תורתך, ואויבי מרגמני באוצרותיך, כי לעולם יהי. ויהי ליבי תמיד בחוקיך, למען לא אבוש, ועולם משפט בחוקיך, יורם ואיתני, ברוך אתה אדוני למדנו חוקיך, אמן אמן אמן, סלע ועד. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו יושבי בית המדרש, ונותננו יושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים דברי תורה, והם משכימים דברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר, והם עמלים וגם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי עולם הבא, והם רצים לעבר שחת, שנאמר, אתה אלוהים תורידם לעבר שחת, אנשי דמי ומרמה לא ירצויהם, אני אפתח בך. ברצון לפניך אדוני אלוהי, כדי שצעתני לסיים 10 פסחים, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים, לסיימם, מאוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים, יעמוד פי ולזרעי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם, ויתקיים בי בתחילתך תנחה אותך, בשורתך תשמור עליך, וקיצות היא תשיחך. כי בי ירמו ימיך, יחזיקו לך שנות חיים, אורך ימים ומימנה,
בשמאלם ראש וחרבו, אדוני ירום ועמו ייתן, ואדוני יברך, ושמו בשלום.